בחדר הזה נתרמים מיליוני שקלים לפרויקטים של חסידות גור. נתפדים פה, נתפדים פה. הבינה הזאת שווה עכשיו כמה מיליונים. מיליארדים. לא, שתעבור 50 שנה, לא יודע, תוכל להיכנס לפה. ואיך עובד המנגנון? חסידות גור היא הקהילה החסידית הגדולה והעשירה בישראל. מרכזה בירושלים וחסידיה הפזורים בכל רחבי הארץ. יש בה יותר מ-30 אלף חסידים, ואנשי התופסים עמדות מפתח פוליטיות וכלכליות יותר מכל קהילה חרדית אחרת. עד היום גור היא אחד הכוחות המרכזיים בציבור החרדי. מספיק להזכיר את ליצמן, מספיק להזכיר את המודיע, שמנוהל באופן מלא על ידי גור. ובאופן כללי לגור יש עוצמה חזקה מאוד. בדרך כלל שמה עולה לכותרות סביב מלחמות החרדים בערד, הטיפול מעורר המחלוקת בכדורים הפסיכיאטריים ותקנות הצניעות. אך הפעם נספק הצצה לכוח המניע של כל המפעל האדיר הזה. עשרות המיליונים שמגלגלת הקהילה בשנה תחת ארגון הגג איחוד מוסדות גור, או בשפה גוראית, היחיד, שמנהל את כל ענייני הכלכליים של החסידות. זו בעצם הממשלה שמנהלת את גור וכל המשרדים, משרד השיכון, משרד האוצר, משרד הדתות, הכל קורה משם, זה הכוח שמניע את גור. בשונה מקהילות חרדיות אחרות, כל התרומות לחסידות גור עוברות דרך אותו נתיב, האיחוד, שמגלגל נכון לשנת 2015 97 מיליוני שקלים בשנה. אתה פוגש אותם הרבה, גם אירועי התרמת הכספים שלהם, הם תמיד בצורה מאוד מאוד יצירתית, תמיד זה יהיה באולם הכי יפה, עם המקלות הכי יפות. בחסידות, כל אברך ביום חתונתו פותח הוראת קבע בעבור האיחוד. כמו שאני התחתנתי, כמה ימים אחרי חתונה הגיע שלי אחרי איחוד, אמר לי, תקשיב, אני יודע שאתה אברך צעיר ואין לך עדיין כסף, תשאיר לך הוראת קבע, 18 שקל, 20 שקל, תתחיל, אתה מתחיל ב-20 ו-50, ומגיע לאנשי עסקים גדולים שתורמים גם יכולים לתרום עשרות אלפי דולרים בחודש לתוך המערכת הזאת. אבל זה רק הכסף הקטן. את התרומות הגדולות מביאים בעלי העון מארץ ומחול, חברות מרכזיות במשק ועמותות שונות. מנתונים שאנו מפרסמים הערב לראשונה, נחשפים היקפי התרומות של חברות ועמותות גדולות. כך למשל, רשת המשקפיים אופטיקה אלפרין תרמה בין השנים 2011 ל-2015 2,350,000 שקלים. עמותת קרן מרומים של המיליארדרים מיכו ויצחק מירשבילי, שתרמו 350,000 שקלים בשנת 2015. ארגון החזרה בתשובה שופר של הרב אמנון יצחק תרם בין השנים 2010-2012 מעל 500,000 שקלים. החברה המרכזית למשקעות תרמה בשנת 2012 כ-72,000 שקלים. גם חברת טמפו תרמה לחסידות, אך אליה נגיע אחר כך. כל בן אדם בסופו של יום אוהב להתחבר למותג חזק, למותג מצליח. חסידות גור זה מותג, מותג מצליח. אז גם החברות האחרות חושבות שהם ירוויחו ברגע שהם יתחברו למותג הזה. כדי להבין עד כמה ההשפעה של תרומה לגור משמעותית לתורמים, אפשר לציין את חברת סיימו טכנולוגיה, שתרמה יותר מ-100,000 שקלים לאיחוד, ומספקת שירותי אינטרנט כשר דרך חברת הבת נתיב. כלל היה שכל אדם שיש לו מחשב חייב להיות עליו מותקן תוכנת נתיב, שהיא בעצם מאתרת, מסרסת את המחשב. זה החובה? חובה חד משמעית, אם אתה רוצה להכניס את הילד שלך למוסד של גור. שני הגורמים החזקים באיחוד, נחמן וידיסלבסקי ויונתן בורנשטיין, הם שתי הדמויות המובילות את המוסד כבר עשרות שנים. זה שני אנשים מוכשרים שאני חושב שבשום חסידות לא קיימים, אולי אפילו בכלל בכל העולם החרדי, כל אחד מהם מגייס כספים ענק. אך לפני כשנתיים, חתול שחור עבר ביניהם, ובורנשטיין פרש מהאיחוד. וכדי לשמור על כוחו בקהילה, פתח בפרויקט מקביל לאיחוד, בניית בית הכנסת הגדול לחסידות. מבק האיתנים בין השניים יצר שני מחנות בצמרת חסידות גור. לצידו של כל אחד מהם התייצבים בכירים בקהילה. לצד בורנשטיין, המנהל פרויקט בניית בית הכנסת, התייצב שר בריאות לשעבר יעקב ליצמן, וכמה מבניו של האדמו"ר. מנגד, לצידו של נחמן וידיסלבסקי, מנכ"ל האיחוד, התייצב מקורבו של האדמו"ר, היועץ אסטרטגי מנחם גשאי, ובניו אחרים של הרבי. האדמו"ר עצמו טרם לקט צד בסכסוך הפנימי, שמאיים לפגוע באימפריה החסידית הגדולה והמשפיעה בישראל. חסיד גור עשיר, שעד היום היה ברור שהוא נותן את התרומות שלו לאיחוד, התרומות הגדולות. היום הוא יהיה בדילמה לתת זה לבסמדרש או לאיחוד או לחלק. את השלט הזה רואה כל מי שנכנס לבית הכנסת של גור בירושלים. עליו מתנוסס שמו של מי שהיה הבעלים של חברת טמפו, משה בורנשטיין. בעבור הצבת שלט זה שילמו טמפו 1,200,000 שקלים. אנחנו עושים כתבה על חסידות גור, ואנחנו רואים תרומה של טמפו ב-2015 לבית הכנסת הגדול של גור. מה הקשר של טמפו לחסידות גור? נדבר פעם אחרת, אוקיי? נשמח בכל זאת אולי להתייחסות על התרומה של 1,200,000. תודה רבה. לא, אני לא, אין לי את זה. תודה רבה. ועכשיו לכסף הגדול באמת.
אחת הזירות המרכזיות להתגוששות בין איחוד מוסדות גור לבית המדרש היא ועידות גיוס הכספים של גור. שיטת גיוס הכספים של גור מבוססת על ועידות של נדבנים ובעלי הון מכל העולם, המתכנסות אחת לשנתיים באחת ממדינות אירופה. ברוכים הבאים לטיסה איחוד מוסדות גור. שם זוכים התורמים לרוח ברמה גבוהה במיוחד, כשהשיא הוא מפגש אישי עם אדמו"ר מגור עצמו. שבת עם האדמו"ר בשביל חסיד, הוא מוכן לשלם הון שבעולם. והעניין הזה לצד הלחץ החברתי, הוא יושב ליד עשירים אחרים. זה מיליה, זה מועדון מסוים, זה מועדון VIP. בוועידות הללו מגויסים עשרות מיליוני שקלים בוועידה אחת. ומציע, אני מפנה איזה משפוחה, אין את 80 טון דולר פעד המקבית של יום טוב. ומאז הפיצול, גם אימפרית הגיוס הזו, בסכנה. לפני כשלושה שבועות ערך בורנשטיין ועידה מקבילה משלו, כאן בארץ, בצפת, בהשתתפות עשרות תורמים מכל העולם. גם לכאן הגיע אדמו"ר לקבל את התורמים. אם זה תורמים מהארץ, לחו"ל. בואו לחו"ל. נפגדים פה. הבינה הזאת שווה עכשיו כמה מיליונים. על פי הערכות, באותה שבת גייס בורנשטיין מיליוני דולרים. מה הקריטריונים? אתה רוצה? לא. כשתעבור עוד 50 שנה ותקבל, אתה יכול להיכנס לפה. מה המושגים? לא יודע, לא. וכך, בסופו של הכינוס, לאחר צאתו של האדמו"ר, מתחילים לצאת גם התורמים. הרבי דיבר? כן. דיברו גם על כסף פה? שכאילו התחייבו על כספים פה? דיברו על זה. באת מחול? כן. מאיפה? מאיפה. מאיפה באתם? מכל העולם. לונדון, לונדון. יש בית כנסת גדול בירושלים, לא? כן, לא, יש, אבל מאחרים את זה, 40 אלף יש. וזה יהיה הבית כנסת הכי גדול בעולם. ואחרון, יוצא בורנשטיין בעצמו. הוא ממשיך לשכנע את התורמים. רואי מיוק אשתי, יש טוסו, מבלבור. אני שואל את השאלה, לאן תלך חסידות גור מכאן? האם מדובר בתחרות בריאה בחסידות, או שאנו עדים לתחילה של מאבק פנימי כהכנה ליום שאחרי? תגובת חברת סיימן טכנולוגיות, כמו חברות רבות בציבור החרדי, החברה נוהגת לתרום מעשר כספים למוסדות תורה וחסד.